טוב, אביעד, מה לעשות? כמובן שאתה שוב אצלי, כי סגרת גרוע מאוד את היונית. נאווה, לקחתי כפפות בלי טלק, סבבה? לא, את לא לוקחת קופסה שלמה. תאספי מיד את השיער שלך. פעם אחרונה שמעת אותי? היו כל כך הרבה בעיות בסגירה, אביעד, אני מצטערת, הייתי חייבת לצלם, והנה. שעבה, מאסטר, כיסוי מנורה, משטחים, הייספיד, כל תראה דיבי, זה השותף שלי בשלהי. אוקיי, אני אתקשר. מעולה. אני צריכה גם מדווייפ ואצ'ינג, סבבה? ממש לא. חלס עם זה כבר, המדיוואפ זה לחודש. בגלל זה יש תאריך, לא הבנת? לכי ליונית שלך מיד. אז בייטסטיק. לא בייטסטיק ולא כלום. צאי מכאן בבקשה ותאספי את השיער שלך חוצפנית. לא מבינה את האוניברסיטה הזאת, שביתות, ביטולי מבחנים, שלג בירושלים, הכל כדי שלא נסיים. בעקבות המצב הקשה אליו נקלעה הדסה, ובמסגרת חיפושים אחר מקורות הכנסה נוספים, הוחלט בפקולטה לרפואת שיניים על צעד כלכלי חסר תקדים. ברוכים הבאים לאולמי סליגמן! מחפשים מקום להתחתן? המנות הראשונות בחוות רונית יקרות לכם? יש בת מצווש במשפחה? באולמי סליגמן תקבלו קבלת פנים מפוארת. שלום, מזל טוב. שלום, משפחת טופלמייר. טופלמייר. שי, מזל טוב, מזל טוב. שלום, מיילי. משפחת דקינס. דקינס. צ'ארלס. שי, יונית 10, פה בכניסה, תודה רבה, מזל טוב. מזל טוב. שלום, זה השלחת. משפחת דייקל. דייקל, אתם הבאתם את דייקלון? לא, דייקלון הקטן נשאר בבית. בסדר. תודה. בבקשה, יונית 44, פה בהמשך, תהנו. מלצרים מסתובבים. בבקשה, במבה לפוצר. זה מסוטרל? מסוטרל. הבמבה מסוטרלת. אהלן, ערב טוב. מה יש לכם לשתות? יש לנו הרבה עינות, יש לנו משקאות קלים, יש לנו אפילו מהחבית אם את רוצה, לסוגים. ניקח את זה. בבקשה. צלם מנוסה, דוקטור מגנט. תבואות למסיבה, תרצו להצטלם במגנט? כן! מעולה! צלם בבקשה. חיוך רחב ולא יסגור. מצוין! עמדות צילום מגניבות. חופה מעוצבת. שלום, ברוכים הבאים לחתונה של סוניל וקרני. אנחנו שמחים להיות
להיות כאן באולמי סליגמן. התכנסנו כדי להביא את הזוג המקסים הזה בברית הנישואין. מזל טוב! אבק דרכים וטלטלת, אנא אלי שמור עליו, נתתי לו כל שאהב, רקמתי לו בחוצה, שמור לי למשמרת את אהבתי, אוי נערי מתי תשובה אל ביתי. טוב, חברים, 20 דקות לסיום החתונה, לעמוד בזמנים, יש בת מצווה אחריכם, קדימה. בר אקטיבי. הלאה צ'ייסרים! קינוחים מפנקים. אולמי סליגמן, זה כדאי. טיפולי שיניים נתנו לזוג הטרי בחינם. מותנה בקבלת מטס ומכתב מרופא מטפל. הם יסיימו. הם לא יסיימו. אתה לא מבין כלום. אני אומר לך, הם לא יסיימו. אתה לא יודע מה אתה מדבר. בן גל, קראתם לי? אתה בהתמחות בהדסה, נכון? בטח. למרות שהתקבלת גם לתל אביב? למה אתה מקלל? למה אתה מקלל? שאלה לגיטימית. אתה בהתמחות בהדסה? כן. מה קורה? סוגרים את הדסה? זו תקופת הקפאה, תקופת הקפאה. בסדר, תקופת הקפאה. אתם הולכים לסיים השנה? אשר אומר שכן. מפעיל תוכנת דוקטור אולי. מפעיל את תוכנת דוקטור? השתגעת? למה לא? הם גם יכולים לעשות תואר שני. מה הם יעשו עם זה? יתקבלו להתמחות. יתקבלו להתמחות? למה לא? למה לא? אתה רציני איתי עכשיו? מה התמחות? יש עליך 250,000 שקל? סטודנט גם בשנה ו', מה הוא יעשה? יתרום כליה? סטודנט, מה נסגר איתך באמת? סיימת requirements? לא. אתה נשאר שנה כי התחצבת לנאווה? לא. אז מה נסגר איתך? הוא יעשה תואר בכתיבת תוכניות טיפול. אבל הוא אמור להיות רופא שיניים, נו. קיצר, מה אתה? מי אני? מה אני? מי אני? מה מותק? מה קרה? מה יהיה, דוקטור לבני? אתה סטודנט שנה ו', מה נסגר איתך? אני אסיים את השנה? אני אהיה רופא? מי אני? מה אני? טוב, תרגע. בוא נפתח את האתר של האוניברסיטה העברית ונראה. הנה, תקשיב טוב. מסלול תואר דוקטור לרפואת שיניים. אוקיי. היית צריך 780 פסיכומטרי, ממוצע 13.9 בבגרויות. וואלה. קראת את תחת 6 שנים, עשית 6,000 שחזורים של מבחנים, ועכשיו אתה מומחה בפתרון שאלות אמריקאיות. אני באמת טוב בלפתור שחזורים. נו, נרגענו? כן. אפשר לחזור לשביתה? כן. מה עוד כתוב? מה עוד כתוב? אתה תמכור את אחותך בשביל מטופל שקם בלילה נכון. מכאב. כבר הבאת את כל המשפחה שלך ידוע. לקליניקת פריו. אתה צריך 15 תעלות אנדו כדי לסיים את הלימודים. 15 תעלות? לפחות 15. כמה יש לך? עשיתי 4 בשנה. בזבזתי את כל הקליניקות שלי. למה בזבזת? למה להגיד ככה? לא עשיתי כלום. מה רצית לעשות? לא יודע. לסיים איזה תואר? אף פעם לא מאוחר מדי ללמוד. מה רצית ללמוד? התמחות. רציתי לעשות התמחות. אוקיי, שמע, התמחות זה עסק רציני, זה לא כמו רפואת שיניים שלומדים 6 שנים ואז הולכים לעשות סתימות לילדים בקופת חולים. זה קצת יומרני כרגע. כן. אבל מה עם AGPP? תוכל לקבל המון ניסיון מעשי ולבצע טיפולים מאוד מורכבים. מקבלים בזה כסף? בטח, המון כסף. רגע, אני חייב לענות לזה. זה בסדר. מיד איתך. שלום, הפקולטה לרפואת שיניים, בלה בחופש, עם מי אני מדבר? כן, מועמד לרפואת שיניים? כן, אתה מרכיב פאזלים בזמנך החופשי?
הבנתי, יש לך 6 שנים פנויות? כן, איך אתה בהתמודדות עם לחצים? בסדר? בגדול, אכפת לך שבועטים בך שאתה כבר על הרצפה? לא? יופי, התקבלת למחזור החדש. מה עם התמחות באורתודונטיה? זהו שיר מאוד עצוב, הנושא כזה כאוב, תגרגר מי מלח, לא יעזור לך שנתיים. הגיבור של הסיפור, זה הרי כל כך ברור, הוא לומד כאן בהדסה רפואת שיניים. יום אביב בעיר קרובה, הדבר שם בתיבה, את המכתב עם התשובה שסוף סוף התקבלתי. לא, זה לא היה פשוט, פסיכומטרי ובגרות, לפחות את השלב הכי קשה עברתי. הכי קשה עברתי, כן, כשחשבתי שהכל הולך יפה, ושסוף כל סוף עברתי את החלק הקשה, מרחוק אז שמעתי קול מוזר, בגבעת רם הרחוקה, קפה במכניקה, לי ולזה אני בכלל טיפוס הומני, בין חשמל ותרגולי, להאכיל את החתולי, משעמם קצת חוששני, משעמם קצת חוששני. אז כשחשבתי שהכל יהיה יפה, ושאין שום אפשרות שיהיה יותר קשה, מרחוק שוב שמעתי קול מוכר. זו הדסה, כן הדסה, סטודנט שלי יקר, שום דבר פה לא נגמר עד שהוא נגמר. זו הדסה, כן הדסה, סטודנט שלי יקר, שום דבר פה לא נגמר עד שהוא נגמר. סליגמן בקליניקה, פונקציה ואסתטיקה, רק עוד 10 תעלות, 9 כתרים 12 נקודות פריו, סמינר בכירורגיה, סמינר בשיקום, סמינר ברפואת הפה, 120 נקודות בפדו, מבנה יצוק, מבנה מיידי, ועבודת גמל! נגיעה קטנה זה כלום, פתאום שולי וקו סיום, טיפ טיפה ליטוש ושיק נדפק לי כל הסגר. לא חלום זאת האמת, אגמור את הרנטגן, אמצע את הרנטגן, ואולי את הרנטרקטור, מאמץ קטן ודי, אני אצליח בוודאי. אז אהיה בוגר הדסה ואפילו דוקטור.